קוניצ'ווה, כאן לירה צ'אן, ישראלית שגרה ביפן. אנחנו משתמשים עם ה... איך קוראים לדבר הזה? מתנת יום הולדת. מתנת יום הולדת? איך קוראים לדבר הזה? Handheld? Stabilizer. אז אם זה קצת ככה, רגע, זה בגלל שאני עדיין לא רגיל לזה, ואני לא יכול להסתכל על המצלמה כמו שאני עושה עכשיו, אני יכול להסתכל על המסך כי אני חייב לשמור שזה אירוש ואני. אז זה לא סרטון ולוג, סדרה חדשה שאי אפשר לעשות את זה יותר מדי, כי זה סדרה ירק בקרה, שאנחנו עושים סוג של טיול, מראים לכם את הטיול, את האזורים, שאנחנו לא רק יהיו תקועים בבית או בתוך מסעדה. אז היום יש, אנחנו לוקחים שינקנסן למקום שקוראים לזה... גיפו. כן, לגיפו. מחוז גיפו. מחוז גיפו. קוראים למקום טאקאיאמה, שאנחנו ננסה דברים, כמה דברים מסורתיים. ואחרי זה, עוד רכבת להר. חודקה, אם אני לא טועה, ונראה לי שאני טועה, שאנחנו נעלה להר, נשחק בשלג. אם יהיה שלג, נראה כאילו בחוץ, אביב הגיע כבר, כבר סקורה פורחת. כן, אז אנחנו נהיה רכבת כמה שעות. ואחרי זה יש לנו אונסן, לירוש. ואמור להיות הכל מסביב שלג, ואנחנו בחוץ. זה הכל אדיר. יש סדרה חדשה, מקווה שתצפו ותיהנו. תתמכו. ממש יעזור, תקחו רגע, תקחו לייק, תשתף ותפרגנו. כן, ישבנו במקום, החלפנו מקומות איזה שלוש פעמים. לא היה ברור איפה הכיסאות שלנו. אנחנו לקחנו את הטיול של ה-JR. זה טיול כבר מוכן, לא בנינו את זה לבד. הנהג אמר לנו ללכת לקרוון מספר 1. טוב, הלכנו מספר 1. מישהו יושב לנו בכיסאות. אז מה קורה? אני מתווכח איתו. הנהג בא, מעיף אותנו מהקרוון הראשונה. אני טעיתי. הלכנו לקרוון, שלישי, מסריח כמו אסלה. כולם אוכלים פה. אני רוצה להגיד לכם, זה כזה כיף. כזה מהמם. רוצה להוריד נעליים חמלים. אנחנו מאוד נהנים ושמחים. שעתיים. נכון, שעתיים ככה. אמרו לנו שיהיה מאוד קר כי שלג. אז מה עשינו? לבשנו שכבות של בגדים. חמלים כל כך. כן, אנחנו ראינו את סקורה פורח בדרך. אגב, הדרך היחיד לראות אותי מחייך, מחייך ככה, זה רק מתי שאני בשיא הציניות שלי. הגענו לטאקאיאמה. בדיוק יוצא מהתחנה, תראו את זה. טיפה יותר... טיפה יותר קר כאן, לא? טיפונת, ממש טיפה, ציפיתי יותר קר. כן. לבשנו שכבות, כמו שאתם יודעים. אנחנו ציפינו שיהיה פה שלג, אז הבאתי נעלי שלג, ואין שלג בינתיים. אתם שומעים את הרעש הזה? זה רעש מאוד מיוחד שרק יש ביפן. זה הציפור המסורתי היפני. מתי שהוא עושה, איך אומרים, זה פקינג עם האף שלו על האבנים. וככה היפנים, לירוש, ככה היפנים מקבלים או עושים את האבנים המיוחדים של הלירוש. הגענו לאזור נהר בטאקאיאמה, ופה, כל האזור הזה, יש מלא מסעדות קטנות, מין דוכנים כאלה טעימים מסורתיים, שכמובן נעשה סרטון על זה, וממש ממליצה להיות פה. אז מה זה מריח טוב, וגם תראו איזה מאמן זה, תראו את הנהר הזה. הייתם רוצים לגור ככה קרוב לנהר, לפתוח ככה דלת ולרדת למטה? אוקיי, עברנו במקרה במקום הזה, ראיתי את הרמן הזה, רמן ביף שנראה נדיר ואדיר עם בקר של A5, הידה ביף A5, וזה נראה בדיוק כמו שאני אוהבת, על בסיס מרק שקוף כזה, עם קצת בשר, ביצה ונודלס, כאילו הרמן עצמו דק, זה מה שאני אוהבת. מה זה?
זה, זה, זה פיגי. כן אוכלים פה גם רמן עם חזיר, כי זה חלק מהמנהוג פה. זה בור. זה בור. חזיר בר. יש פה דובי מגיל. איך זה אוכלים גם דובי? לא, אני לא רוצה לנאכל. לא, אנחנו לא נאכל את זה. אני מדיפה בקר, אני בקטע של בקר. בוא נכנס, יאללה. אתם באים? אז יש פה מכונות, מכניסים ומוציאים, מכניסים שוב. אוקיי, אני מזמינה את הרמן בשר A5, רמה A5. ויש לי פה כרטיס ויבוא עוד מעט גם עודף. אני מקווה שיבוא עודף. הנה המנה שלי הגיעה, יש לי פה בצל ירוק, סוג של ירק יפני, שכחתי איך קוראים לו, ביצה של רמן שנראה מעולה, יש לי פה הידה ביף A5 וקצת נורי. יו, אני מתה לי איתם. בוא נתחיל עם המרק צלול כמו שאני אוהבת. מרק בסיס מלח מעולה, כמו בוליון, מתה על זה. החלק הכי אהוב עליי ברמנים זה הביצה. תראו איזה חתיכו, תראו את זה, זה הולך להיות טעים. וואי, זה מעולה. אוקיי, אני איתם בקר אחד ואחד לרום. אבל לפני שטועמים בקר, בוא ניתם את הרמן. או וואו, נראה טוב. בוא ניתם. רמן שאני בדיוק אוהבת, לא אוהב מדי, לא קשיח מדי, דק, אני אוהבת רמנים דקים, מושלם. בשר, שמו לי פה לימון, בוא נשים אותו בצד. או וואו, וואו, איזה יפה אתה. בוא אליי, הידה ביף. איזה רך הוא. מעולה. מותק, אתה חייב לטעום. וואה, זה טעים. יא, אני בטרון שונא רמן. רמן עושה לי כאב בטן, לא טעים לי בכלל, אבל... זה אני מוכן לאכול כל יום. כל יום. זה אחד מהבשרים הכי טעימים שאי פעם אכלתי. מה אתה חושב על הרמן? היית אוכל את זה? זה הייתי אוכל כל יום. הידה רמן ביף A5, כדאי לכם לטעום פה בתקיימה. עכשיו אנחנו בכיוון להר, קוראים להר שין חוטקה, ואנחנו על אוטובוס, ייקחנו עוד שעתיים להגיע. אחרי זה מחכים לנו אונסן, ארוחת ערב. הר. לפני זה הר, כן. שלג. גם יש באזור הזה של טקיאמה, עיר מסורתי ישנה, עם ביתים ישנים, כן? והגגות. עשוי מקש. כמו פעם, זה מקום ממש יפה. היינו שם הפעם, לפני כמה שנים. אבל מהעיר הזה לשם, זה גם אוטובוס וזמן, ואין לנו את הזמן הזה. בינתיים, סבבה, לא? איזה נסיעה. נסיעה ארוכה. פוף. הגענו ל... אנחנו בשין חוטקה. טיול להרים. אנחנו הולכים להר חוטקה. חוטקה. אנחנו נעלה לשם... אולי זה שלנו. לא בטוח. אולי. רצנו לפה, כי יש משהו מיוחד.
יש עדים. וגם, הדבר הכי אהוב עליי, ששמים בכל מנה יפנית, זה אונסן טמאגו. אז אונסן זה כאילו המים הבעייבים האלה, הג'קוזי היפני הטבעי, ככה נקרא לזה. והנה זה, הנה, הם מכינים את זה מהמים של האונסן. אני הולכת לאכול את זה. הביצה אשכרה מבושלת עם מים של אונסן. אומייגאד, זה בטח רותח. אסור לגעת בזה. אבל איך אוכלים את זה? תקחי את הטאנקס, נכון, וזה, ותבחרי אחד, רק אחד. אתה לא רוצה, זה רק מעין. לא, אני לא רוצה. מתחלק משהו. לא, מי מתחלק? אז אני בסדר, אני אוכל פעם הבאה. אני מתלהבת לביצים. שוברת ביצים בהר. אוקיי. מוכנים? יש עדיין עדים מזה. איזה קמרה? מרגיש אשכרה שונה. אוכל קצוף של הביצה. ממש רך, הוא לא יבש כזה, ממש רך ונמרח. ביצה רך ונמרח, אהבתי. הולכים למלון. אחרי זה נעלה להר, אני מקווה שהכל נצליח לעשות מהר לפני שיחשיך. יאללה, בואו למלון. אז אירוש, עלינו שוב פעם לאוטובוס. כן. למה? כי רון טעה במלון, ולקחנו עוד אוטובוס, צפוף מאוד, והגענו למלון, תראה להם את המלון, דווקא מלון חמוד. ההר נסגר ב3:30, ואנחנו עוד... ההר נסגר ב3:30, אנחנו בכלל הגענו לקראת 5, אז אמרנו בסדר, אין מה לעשות, הולכים למלון. איזה נפילה למטה, אנחנו ממש בקצה, תראו את זה. はい、こんにちは。はい、京都もあります。京都もあります。はい、どうも名前。ミアラです。ミアラ。ボキムムズアナクノ。おらい、タイノボーマロン。ミアラロン様。はい、そうです。はい、ミアラ様。はい、ありがとう。ちょっとムザラ。おもびろたの。やら、おもびろたのロマロン。כי אנחנו לא הבנו איפה זה. אה, יש תור. יש תור? יש דובי. אנחנו לבושים ומוכנים. איך אנחנו נראים? משהו חבל על הזמן. יאללה, אונסן. אונסן. לוחצים על כפתור אדום? איזה כפתור אדום? יחיד. אוקיי. ומה עושים? ומחכים שהרכב יבוא. הנה זה מגיע. המעלית שלנו. היא מלא אבל רואה. אוי, מפחיד. איזה מפחיד. כל הבניין הקטן הזה רועד. אני פה עם כל המגבות, במפה על המקום, מפתחות. מזרים פה, beware of bears. יש פה דובים. הששימאס יורש. הששימאס? מה זה? איך מחלת? איזה קור? הששימאס אומר, זזים. יאה, זזים. הנה, תראה להם קצת נוף. זה החלון היחיד שיש פה. רואים משהו? יאה, רואים אותנו. אוקיי, אז נכנסנו לתוך הבקתה, הזמנו כאילו פרטי, שיכול קצת לערוך לכם. וזה הסמל של אונסן. והנה האונסן שלנו. אונסן פרטי כזה. צריך להוריד את כל הבגדים, שמים את המגבת עלינו, ככה, ונכנס לזה. לפחות באונסן הזה. את זה אנחנו לא נראה לכם. הנה, נכנסנו לאונסן. איך אתה התרגלת למים? כן, התרגלתי. אז בהתחלה כשאתם נכנסים, המים רותחים, כאילו אתה בתוך מרק.
אבל אחרי זה אתה מתרגל לאט לאט. המלון בדיוק למעלה, אנחנו למטה. אתה די נחמד פה. כן. אז זה הפעם ראשונה שאתה בא מכאן? לא, הייתי פעם לפני כמה שנים. בתי שעשיתי סנובורדינג. אבל זה היה אונצן בתוך המלון. ואני שניתי את זה. כי לא ציפיתי שזה... לא, אני אספר לכם למה. אמרתי שאני אכנס לאט לאט. ניסיתי להכניס לאט רגל לתוך... זה היה סוג של בריחה, ג'קוזי. התחלקתי, נפלתי בפנים. פתאום נדלקתי באש. כי אתם תבינו שזה מים חכמים רותחים. ברחתי החוצה אחרי 10 שניות. אמרתי, זה מספיק, אני נקי. אז אנחנו תכננו שיהיה פה מלא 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 שלג, אבל באנו בתקופה של כבר אביב מתחיל. אז ננסה שנה הבאה או בצפון? לא, זה גם לא נכון. השלג יהיה מחוץ לאונצן הזה כאן. כן. כי פה זה רותח. השלג לא יכול לשרוד. הוא לא יהיה שורד פה. לא, יש מקומות שהשלג ממש חזק, אז כן, איכשהו מסביב, רואים מסביב לפחות. טוב, אז אני טועה. אבל עדיין, זה ממש חוויה כיפית, אונצן. יש אונצנים פרטיים כמו זה, שאפשר לקבוע רק לשני אנשים או לבד, ויש אונצנים שהם קבוצתיים, נשים וגברים ביחד, יש כאלה שהם רק נשים בנפרד וגברים בנפרד, תלוי איזה אונצן אתם רוצים, אז פשוט תשאלו, תבררו איך זה עובד. חם לי? אני נהניתי. כל, היה טוב. שמה נמצאים האונצנים, והחלטנו לעלות במדרגות. יאללה, אנחנו חייבים פיירפלייס. משהו כזה ככה. היה משהו אפשר גם להכין משהו מעל. בחצר כזה. איזה מגניב. אתה רעב? אני מסוקרן. מסוקרן? כן. זה נראה כאילו יסביר אותך? הביאו לנו בשרים, משוישים. אז לוקחים את הבשרים האלה בירקות. ירקות שמים פה, בשרים לוקחים, עושים שבו שבו ככה בפנים בתוך המים האלה, שיהיו חמים עליהם. ואז טובלים ברוטוב סום סום כזה. קצת כמו טחינה, רק טעם מאוד שונה. ופה יש לנו את הדגים של בורי, ששמים גם את הירקות פה בסיר. לוקחים דג, עושים שבו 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 בתוך המים, ושמים את זה ברוטב על בסיס סויה. בוא ניקח את הבשר של הדג, נטבול אותו פה. שבו, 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 שבו. רואים? הנה בשל. שמים ברוטב הזה, שהוא קצת על בסיס. חומץ ואוכלים. טעים. עושים אותו דבר עם הבשר. לוקחים בשר דק. שמים בפנים.
בשר לוקח עוד קצת זמן להתבשל לעומת הדג. ממש טעימה. כאן, ברוטב סומסום, טחינה כזאת יפנית. ואוכנים. עכשיו אנחנו באונצן בבוקר, זה נראה ממש יפה בבוקר, ויש פה מינוס 3 בחוץ, וזה די מדהים להיכנס למקום כזה עם מינוס 3, היינו רוצים יותר. כמה מינוסים היית רוצה לתמוך? כל המינוס. אנחנו פה נהיה חצי שעה, זה הזמן שמרשים לנו, אונצן פרטי, ואיך בינתיים מינוס 3? חם לי. חם לו. זה יהיה הרכב שלנו. יש עוד לעלות. גונדולה מספר 2. הגענו, זה לקח לנו שני גנדולות בשביל להגיע לפה. המעלות זה מינוס 5. רגע, נתקדם, יש פה בן. יש פה את ההרים פה. את ההר שם המאמן. איזה מהמם. נכון? והנה הגנדולה שמה. כן. ככה הגענו. הנה הגנדולה שהגענו, אנשים יורדים. לקח לנו מה, חצי שעה? לעלות שניים? אולי, כי חיכינו גם, אולי 10 דקות בקומה השנייה. לא היה כזה נורא? לא. בוא נצא לשלג? הנה אירוש. כל זה סוג של פארק, שאפשר פשוט להצטלם ו... ליהנות, כנראה. שמה? רק לרדת משמה. היה ממש ממש קשה. לא החלקתי, כלום. לא, האמת הוא החליק, לא החלקתי. לא החלקתי ולא החליקתי, ואירה כמעט החליקתי. היא נפלה. אירה נפלה, את כל ההר היא נפלה. התגעגעתי כל כך לשלג, ירוש. מינוס 5, אני לא מרגיש קר. מינוס 5 יפני זה לא אותו מינוס 5 במדינה. אם אתם באים ליפן ואתם רק הולכים טוקיו, אוסקה, אתם מפסידים. לא לשכוח שביפן יש, ביפן יש אלפים. אומרים אלפים? אלפים או אלפים? יש הרי הלפניו. להרים פה חבל הזמן, וזה רק גיפו. אנחנו רק בגיפו כרגע. וואי, סיכלי זה מגניב. אז בנו שבילים כאלה. כן. רגע. בוא נעשה לעצמי צרות. אתה מוכנה, אירוש? כן. בוף! ולא הראיתי. כל הכבוד. נהנה.
הנעליים האלה ממש טובים. כן. אבל המכנסיים לא כל כך טובים, אז כן נכנס. נראה טוב. אז מה שרציתי להגיד זה, אנחנו רק בגיפו. שגיפו מאוד, מקום מאוד יפה. ואתם רוצים הרים? רגע. היה המצלמה. קר לי. גם עוד בחוצה. איך תנקה לי את זה עכשיו? זה ירטב. נהנה? אני לא יכול לתאר לכם. זה מהמם. פנגווינית. מה אתה חושב על הטיול? והטיול היה 10, מה אתה חושב? אני ממש נהניתי, מדהים. לא ראינו שלג, נראה לי שלג עמוק מאז שהתחתנו בניו יורק. לגמרי. כן. ואני מקווה שאתם נהניתם מהרעיון החדש, זה לא משהו שנצליח לעשות כל הזמן, כי זה די יקר. וכל זה בא מהכיס שלנו. כן. אתם מקבלים סגנון חדש ואנחנו מקבלים טיול. יום טוב, לא? טוב לכולם, מקווה שנהניתם וזהו. עיר עייפה, אני עונה, למי אתה שומע כרגע? אני מתרגש בשביל החדש של Flash God Apocalypse. Metal videos don't go over well on this channel. גם אני לא יכולתי, כמעט התעלפתי.